ב-HP אינדיגו מחפשים רעיון שעדיין לא שמעו. בואו ליצור את העתיד ב-HIT, מכון טכנולוגי חולון. יום פתוח לתחומי ההייטק והניהול. 12 בפברואר בשעה 5. בוקר טוב, השעה 10, באולפן יוסי פישר. יושב ראש יש עתיד יאיר לפיד קורא ליועץ המשפטי לממשלה לפתוח בחקירה בחשד לשחיתות בבית ראש הממשלה. בראיון באולפן וויינט הבוקר תקף שר האוצר לשעבר...